עכשיו אני רוצה להספיד את הרב יהודה הרצל הנקין, זכר צדיק לברכה, שאם אני לא טועה היום בערב זה השלושים להסתלקותו, כי יש לנו אחריות גדולה להספיד, אבל מכיוון שרובכם לא הכרתם אותו באופן אישי, ההספד בו הוא יותר התבוננות וקניין תורה מאשר הספד של ברק. הגמרא במסכת שבת, בדף קופי עמוד ב' אומרת, אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי משום בר כפרה, כל המרית דמעות על אדם כאשר הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחם בבית גנזיו. מביאים פה פסוק. אמר רבי יהודה אמר רב, כל המתעצל בהספדו של חכם ראוי לקוברו בחייו, שנאמר ויקברו אותו בגבול נחלתו בתמנת סרח, אשר בהר אפרים מצפון להר געש. מלמד שרגש עליהן הר להורגן. הרב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל המתעצל בהספדו של חכם אינו מאריך ימים, מידה כנגד מידה, שנאמר בסעשה בשלחה תריבנו. טוב, הגמרא הזאת מפחידה והיא גורמת לי בצורה מאוד מאוד ברורה לנסות לעמול בעבודה הקשה של ההספד. אני רוצה לפתוח בדברים שהוא אמר ביחס לסבו. סבו היה גדול הפוסקים בארצות הברית, היה מבוגר מרב משה פיינשטיין בכ-15 שנה, אחרי שהוא היה רב עשרות שנים ברוסיה, אז הוא הגיע לארצות הברית, ושם הוא האריך ימים, ובאריכות ימים שלו הוא זכה, להיות גדול הפוסקים בארצות הברית, כי למעשה הוא קדם לרב משה פיינשטיין באותן תקופות. מביא הרב הנקין בספרו שו"ת בני בנים, במאמר הראשון שלו בסוף הספר, פתיחה שנראית לי פתיחה מאוד חשובה. הוא אומר, הנה כשהגעתי איתו, מיד אני אספר דבר חשוב, הוא כמעט כל לימודו היה עם סבו. הוא לא נולד רב, יותר מזה, הוא למד באוניברסיטה, ושהוא היה באמצע התואר השני שלו, נדמה לי באוניברסיטת קולומביה, הוא החליט, סבא לא יחיה לאורך ימים, עזב את האוניברסיטה, וישב 5 שנים ולמד איתו מבוקר עד ערב. דבר מאוד מעניין. ואז יש סימן שהוא מתאר את סבו, את אותו גדול, קראו לו הרב אליהו, והוא כותב ככה, כשהגעתי איתו לפרק התחלת אינו מעכב את הלבן, אמר שציצית מוזכרת בשני מקומות. סבו אמר משהו מאוד יפה, שמצוות ציצית מופיעה בשתי פרשיות. במדבר נאמר ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחלת, ובדברים נאמר גדילים תעשה לך על 4 כנפות כסותך. בראשון נזכר את תחלת ולא 4, ובשני 4 ולא תחלת. כשלמדנו את פרק התחלת עסקנו בזה. שואל שאלה יפה, שכאשר מוזכר תחלת יש, לא מופיע 4 כנפות, כאשר מוזכר 4 כנפות, התחלת לא מוזכר. ומשמע שעיקר חיוב תחלת הוא בכנף אחד. ברור שזה לא נכון להלכה, אבל מפחד פשטי המקרות. ואמרתי, ואמרתי שאין הכוונה, שהוא שמע את זה מסבו, אלא לא. מה הכוונה אלא לא? לסבא שלו. ונדרתי לומר, כן, אחרי אריכות ימיו ושנותיו שלו. והשם סייע לי לקיים נדרי, והגעתי מארץ ישראל לניו יורק, באמצע ההספדים, כי כמו שיש גדלים, כך יש גדולים. יש ובדור הרבה גדולים, ולכל אחד סגולה משלו, אבל בעיקרם דומים זה לזה. צודק, יש הרבה גדולים, אבל
חלק מהם דומים זה לזה. אבל פעם בדור או בכמה דורות קם מי שבצירוף מידותיו וסגולותיו דומה לפתיל תחלת ואין לו חבר. ורבינו מורי זקני זכר צדיק לברכה היה פתיל תחלת, והנני חותם לכבודו בדמעה יום ערב שבת קודש פרשת החודש תפשין למד ח' תוך 5 שנים להסתלקותו. הוא היה מורה הוראה, רב, אכן חריג מהעולם הרבני, חריג לגמרי, ולכן פתחתי בזה. באמת הוא היה אדם עצמאי וחריג מאוד. סיפרתי שהוא הלך ללמוד עם סבו, אבל אני רוצה להוסיף יותר מזה. מה הדרך של גדילת מורה הוראה בכל הדורות? ומה הפגם הגדול מאוד בדור שלנו? דרך גדילת מורה הוראה בכל הדורות היה שימוש. אבל השימוש הוא לא היה רק שימוש. צריך לדעת שעד שקמה הישיבה בוולוז'ין, לא הייתה תופעה של ישיבות כמו שאנחנו מכירים. מה הכוונה? כל רב, במקום שהוא היה רב, היה לו ישיבה. מספר התלמידים היה קטן מאוד. מספר התלמידים לא היה גדול. ולאותם תלמידים למדו אצל אותו רב גדול. באופן טבעי. בוודאי גם במזרח, מי שרוצה לראות את הישיבה בזילקה של הבן איש חי, שהיה שם גדולי עולם, מספרם היה קטן, וכל אחד מהם היה גאון עולם. באופן טבעי למדו אצל רב, שימשו אותו, שהגיע העת כאשר מישהו היה ראוי להוראה, והציבור רצה בו להוראה, הוא קיבל סמיכה. אבל הסמיכה שלו הייתה באמת של דמות יוקנו של רבו שעמדה לנגד עיניו. פה יש לנו מורה הוראה, אם אני לא טועה, הוא למד כשנה בישיבת קרן ביבנה, ומעבר לזה, הוא לא למד בישיבות. תופעה של מורה הוראה שלא גדל בעולם הישיבות, אבל גדל יום ולילה אצל אחד מגדולי הפוסקים, גדול הפוסקים בארצות הברית, יושב אצלו יום ולילה ולא. פה נכנסים לשאלה אחרת שעסקתי בהרבה פעמים, היחס בין בית המדרש, בין בית המדרש לבין עולם של ההוראה. כתולדה באמת מהתפתחות הישיבות, אז נוצר מצב שהישיבות נהפכו להיות מקום של לומדים ולא מקום של הוראה. בניגוד הרב הנקין, הסבא שלו הוא למד אחרת. וכשהוא מתאר את התולדות שלו, אז הוא אומר, בגיל 3 הוא אומר על סבא שלו. הוא התפרסם כילד פלא, בואו נדלק, כי אנחנו לא עוסקים בסבא שלו אלא בו. אבל חשוב לי לתאר, שנה אחת למד מקרא מפי רבי יצחק, שנה אחת מפי זקנו רב אברהם, אחר כך התחיל ללמוד גמרא ושאר לימודים מפי אביו. תבדקו תולדות של גדולי ישראל, הם למדו אצל בן אדם אחד. לדוגמה, הרב קוק, בוולוז'ין הוא היה שנה אחת בלבד. זה לא המציאות כמו אצלנו. שוב למד שנה אחת בישיבת הרב צבי הירש ליפשיץ, 2 שנים עד הבר מצווה בישיבת מי שהיה חותנו לעתיד, איזה רב, שריד וכו'. אחר הבר מצווה למד רבינו 2 שנים בינו לבין עצמו, והשנים האלה עבר על סדר מועד 4 פעמים, יש אומרים יותר, ושמע שיעורים מרב העיר, למד בחברותה עם בנו ועם עוד אחד. זה הדרך הקלאסית. בגיל 15 נסע לישיבה במיר, ולפני סיבה של הדחק הלך משם ולמד שנה בקרניץ. ואחר כך נסע לסלוצק. מה היה בסלוצק? בסלוצק, רבי סר זלמן מלצר, תלמידו המובהק של רב חיים מבריסק, נשלח להיות הרב של סלוצק. דרך אגב, גם הוא לא היה לו סמיכה לרבנות, לרבי סר זלמן. איך הוא זכה בסמיכה לרבנות? הקהילה רצתה בו כרב, אז שלחו לרב חיים
שהוא צריך לשלוח לו סמיכה. מה עשה רב חיים? שלח מברק, אבל מברק כל מילה עולה כסף. אז בסמיכה שלו היה שתי מילים, יורה יורה. זה הסמיכה של רבי סעדן מלצר. אבל זאת סמיכה הרבה יותר גדולה, שבאמת לא היה פער בין הלמדנות. ואז בישיבה של רבי סרזנמן בסלוצק, ראש הישיבה רבי סרזלמן עושה לו מבחן על מסכת עירובין, הוא שואל אותו מה נמצא בדף זה, מה נמצא בדף זה. הוא, הסבא שלו, שעבר על סדר מועד כמה פעמים, יש אומרים 14, והם ישיב על כל דף שמות וסדר התנאים והמוראים וסדר העניינים. בקיצור, אמר לו שהוא יודע יותר ממנו, כך רבי סרזלמן אמר לו, והוא למד שם 6 שנים. למה אני מעיר את זה? רבי סרזלמן אכן, למד, היה ראש ישיבה. אבל הוא היה קודם כל רב של סלוצק. כשהוא בא לארץ, הוא היה ראש ישיבת יצ חיים. בתודעה שלנו יש פיצול בין למדנות לבין הלכה. רבי סרזלמן, כפי שראיתם אותו בהלכות שכנים באבן האזל, הוא למדן מאוד גדול, ובכל זאת, הוא היה רב, ולא היה פיצול בין למדנות להלכה. מרתק, שהסבא שלו, הרב הנקי, ואני כל זה עושה פתיחה בשביל להבין את העולם שלו, מצאתי שכתב בצבא, הוא, תוך כדי בארצות הברית, אז הוא היה ראש מוסד שנקרא עזרת תורה. זה היה בין שתי מלחמות העולם, שעזר להמון המון אנשים, והיה כתוב שם, בצוואה שהוא כתב לעזרת תורה, לפלפולים באלמה אין מקום בעזרת תורה. כך הוא אמר, לפלפולים באלמה אין מקום לעזרת תורה. והרב הנקין, שנפטר עכשיו, אומר על מה שהוא מצא בצוואה, דבר מבריק. המלצתי זה במאמר חז"ל בשבת. הגמרא במסכת שבת מספרת על גדול התנאים, רבי אלעזר בן ערך, שהוא הלך אחרי אשתו למקום מרחצות ותענוגות. וכשהוא הגיע לפרשת החודש, הוא שכח את כל תלמודו וקרא במקום החודש הזה לכם, החרש היה ליבם. ואז מסביר הרב הנקין, זכר צדיק לברכה שנפטר לפני חודש, הסבר מבריק. הכוונה הלוטה בזה, שיהיה גדול בשני דברים. מעיין המתגבר ולב טוב. הוא אומר משהו מבריק. רבי אלעזר בן ערך, הוא היה כתוב מחמשת תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, הוא היה מונה שבחיו, רבי אלעזר בן ערך מעיין המתגבר. שאם שמים את כל חכמי ישראל בצד אחד, ואת רבי אלעזר בן ערך בצד שני, מכריע את כולם. משנה אחר כך, איזה מידה שידבק באדם, רבי אלעזר בן ערך אומר, לב טוב. אז הוא אומר, הגדול בשני הדברים, מעיין המתגבר ולב טוב. כשבא למקום הנ"ל נמשך אחרי מעיין המתגבר שלו. היה מצרף עם חידוש להנאתו. והלב טוב נחלש אצלו. עד שביקשו רבנן עליו רחמים. ושתי המעלות נעשו בד בבד. פירוש שלכן נקט המדרש החודש הזה לכם שהיא המצווה הראשונה. שכיוון שעזב העיסוק בהלכה והלך אחרי חידושים בעלמא נעשה ליבו חרש ונסתם מעיינו. המצב שבאמת העיון בהלכה זה לא שני דברים. סיפרתי לכם שדיברתי על זה עם מורי ורבי הרב ליכטנשטיין כשנה לפני שהוא הלך לעולמו, לבית עולמו, שאני כולי חלוק על תפיסת העולם שבריסק זה לא להלכה, ואני קראתי לזה מוטציה בריסקאית שמבדילים בין למדנות להלכה, ודעתי שלרב חיים היה קשה לפסוק בגלל שהוא האמין בלמדנות, ומורי ורבי הרב ליכטנשטיין ענה לי על זה תשובה מאוד יסודית, הוא אמר לי, אני מסכים איתך, אתה צודק, כשעה הוא סיפר לי סיפורים על גדולי עולם שפסקו מתוך העיון, ואז הוא אמר לי, משפט טרגי, אבל רוב הרבנים לא מסוגלים לעשות את זה. אז לכן חשוב לי לתאר שמורו ורבו זה סבו, שאכן אפשר להגדיר אותו שהיה מורה הוראה, אבל 6 שנים למד בסלוצק אצל רבי סרזלמן,
ושפיסר זלמן היה נהדר מן הישיבה, הוא היה מחליף ומעביר את השיעורים. וזה לא סותר זה שהוא חי בעולם הלמדני, את זה שהוא ראה פגם בזה שאנשים לא מתעסקים בהלכה, והוא לא היה נותן סמיכה לרבנות למי שלא בקיא גם בסדר מועד, כי הוא ראה בדבר הזה פגם מאוד גדול. הרב הנקין שנפטר, כפי שאמרתי, הוא לא היה ראש ישיבה, הוא גם לא גדל בעולם הישיבות, ולכן במידה מסוימת הוא יצור חריג מאוד, שהוא מאוד מאוד דומה לגדולי ישראל בכל הדורות, עוד לפני שקמו עולם הישיבות כפי שאנחנו זוכים להיות, שאדם לומד אצל רב, יושב אצלו, רואה את הפסקים שלו, שומע אותו, זה עולם מאוד גדול, אבל חותם העיון בפסקים שלו עמוק מאוד, ותכף אני אנסה לסרטט את דרך הפסיקה שלו, שזה לא כמו שהעולם חושב, אצלנו מחלקים בין פוסקים ללמדנים, והפויסק זה אדם בקי שיודע לצטט בלבד, אף על פי שמי שיקרא את הארבע כרכים של השו"ת בני בנים, שהוא נקרא בני בנים בגלל סבו, ימצא שם בקיאות בכל קנה מידה, שאתה פשוט עומד נדהם מול הבקיאות. אבל בשביל להבין את דרך הפסיקה, אני רוצה קודם כל להביא את הגמרא בראש השנה. הגמרא בראש השנה, אומרת ככה, על הסיפור של רבי יהושע ויום הכיפורים שחל להיות בחשבונו עם רבן גמליאל, בא לו אצל רבי דוסא בן הורקנוס, תנו רבנן, למה לא נתפרשו שמותם של זקנים הללו? שלא יאמר אדם, פלוני כמוישה ואהרון, פלוני כנדב ואביהו, פלוני כאלדד ומידד. ואומר, ויאמר שמואל לעם אשר עשה את משה ואת אהרון, ואומר, וישלח השם את ירובל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל. ירובל, זה גדעון, למה נקרא שמו ירובל שעשה מריבה עם הבעל? בדן זה שמשון, למה נקרא שמו בדן דעתי מידן? יפתח כמשמעו. ואומר, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. שקל הכתוב שלושה קלי עולם כשלושה חמורי עולם. לומר לך, ירובל בדורו כמשה בדורו. בדן בדורו כאהרון בדורו, יפתח בדורו כשמואל בדורו, ללמדך שאפילו קל שבקלין ונתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאביר שבאבירים, ואומר, ובתה אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, וכי תעלה על דעתך שאדם הולך אצל הדיין שלא היה בימיו, האין לך ללך אלא אצל שופט שבימיו, ואומר שאל תאמר שהימים הראשונים היו טובים מאלה. מה הוא אומר? בתה אל הכהנים ולשופט אשר יהיה בימים ההם. כאשר הרב הנקין שנפטר מתאר את סבו, הוא מביא את זה, והוא שואל למה כתוב אשר יהיה בימים ההם? אשר בימים ההם? מה זה הביטוי יהיה? כך הוא שואל. והוא עונה תשובה מבריקה, שמורה הוראה צריך להיות בימים. יכול להיות מורה הוראה שהוא ממותק מן ההוויה. הוא לא מורה הוראה. כשהוא מתאר את סבו, אז הוא אומר, סבי היה בימים, היה מודע לימים. חלק גדול מההוראה זה לדעת המציאות האנושית, העולמית, שבני אדם, זה אשר יהיה בימים ההם. כך הוא מתאר את סבו. ובדרך כלל שאדם מתאר במספיד, אז הרבה פעמים הוא מתאר אחרים, אבל הוא מתאר את אותה נקודה פנימית שיש בו, ובאמת אותו מאמר שהוא מתאר את סבו, אני חושב מתאר בצורה מאוד טובה אותו. אחד החסרונות, ואני אומר את זה בצורה חריפה, של ראשי ישיבות וראשי כוללים, הם אינם מורי הוראה. מורה הוראה הוא אדם שצריך לחיות בהוויה של בני אדם. מורה הוראה לא יכול לשבת בחדר. אין דבר כזה. מורה הוראה צריך להיות בימים. ואם הוא מנותק מן הימים, הוא לא מורה הוראה. הוא יכול לכתוב ספרים, הוא יכול לשבת בבית. מורה הוראה, האמירה הזאת, אשר יהיה בימים ההם. ואני רוצה להתייחס באמת לתשובות בני בנים, אבל לפני זה אני רוצה להתייחס. התייחסתי לזה שהוא עזב את הלימודים האקדמיים שלו באמצע התואר השני, והחליט סבא לא יחיה, אני צריך לשבת איתו. ומזה נולד לנו מורה הוראה גדול מאוד. אבל יש עוד דבר. היהודי עלה עם הרבנית שתאריך ימים,
לארץ ישראל. צריך להבין, יהודי מאמריקה, שעולה לארץ ישראל עם תודעת שליחות. איפה הוא רצה לגור? הם התלבטו בין אילת לבית שאן. בסוף הם הגיעו לבית שאן, הוא היה כעשר שנים רב של עמק בית שאן. וכאשר הוא היה רב של עמק בית שאן, אני חושב, הוא הביא דבר חדש להוויה הישראלית המצומחת של אלה שבונת את ארץ ישראל, שלצערי הרב לא היה בקנה מידה כמו שהוא עשה באותם ימים. ופה אני רוצה להיכנס באמת למונח הזה של השוט. יש שוטים שזה שאלות שהאדם שואל את עצמו. ויש שוטים שזה שאלות שהמציאות שואלת, ומורה הוראה מתמודד עם המציאות, וזה חוזר לאשר יהיה בימים ההם. בספר שלו יש תשובות. הוא לא מפרט למי זה, כותב לרב אחד, לרב יישוב, בדרך כלל זה הדבר, אבל ברור שהשאלות האלה, ואני יודע, היו לרבנים, חלקם אני יודע למי, ובסוף לפעמים הוא כותב מאמרים. מאמרים זה לא קשור לתשובות, אבל התשובות זה שאלות ששאלו אותו והיה קשור למציאות. קודם כל, זה היה חזון נפרץ שמגיע יהודים לארצות הברית, לארץ, אני זוכר, אני הייתי נער צעיר, וכל רבני היישובים פונים אליו בשאלות, והוא פונה כאדם גדול בלי נגיעות ובלי אג'נדות, מברר את ההלכה בצורה עמוקה מאוד, מגדולי הראשונים דרך גדולי האחרונים, בבקיאות מרשימה וביושר ללא אימה על כל דבר. המציאות של שאלות ותשובות, אני רואה בשאלות ותשובות, אני רואה בשאלות ותשובות מפגש עם רצון השם. זאת תופעה של חיים, צריך להבין, זה לא עוד שוט. יש פה, עכשיו למדנו את תקנות הקהל, אז מונח פה הספר של חיים סלובייצ'יק, הבן של הרב סלובייצ'יק, שוט כמקור היסטורי. ברור ששוט זה מקור היסטורי, שעסקנו בתקנות הקהל. למה? כי אם השאלות זה תשובות על המציאות, ואני אוסיף ואני אגיד לכם יותר מזה, אינני מתייחס במשקל סגולי זהה לתשובה שניתנה כשאלה למציאות, לתשובה שניתנה לא כשאלה למציאות. זה שמיים וארץ. אנחנו מקובלים שמורה הוראה יש לו סייעתא דשמיא. איננו דומה ראש כולל שממציא חומרות למורה הוראה שמורה לציבור וצריך להתמודד עם יישום התורה. המונח שאלות ותשובות זה אחד המונחים של מפגש עם רצון השם, מפגש עם ההוויה וגילוי רצון השם בעולם. וזה דבר מאוד גדול, שיש לנו תשובות ואפשר ללמוד. זה שהוא הגיע לארץ ופתאום קיבוצים ומושבים פונים לאדם ולא עונה להם תשובות ברמה הדלילה של שוט אס-אמס וכל מיני תשובות שהן בגדר לשנות ברשות הרבים, אלא עונה תשובות כאחד מגדולי עולם. אני חושב שזאת הייתה מהפכה גדולה מאוד. באותם תקופות עדיין הספרים שלו לא יצאו, ולא היה מחשבים. הוא היה מדפיס את התשובות במכונת כתיבה, ואז היה סטנסלים, והיו דפים שהיו נשלחים לכל הרבנים. אני זוכר בתור נער הייתי אוסף את הדפים שלו בשביל ללמוד את התשובות שלו, כי התשובות שלו באמת היו תשובות מאוד מאוד מרתקות, ולכן אני חושב, אני רוצה להוסיף לגבי הדרך. הייתי רוצה גם לעבור על כמה תשובות בשביל ליישם את הדרך, אבל אני רוצה לב. לפני כמה שנים טובות, הרבנית, שתיבדל לחיים ארוכים, שיש הרבה מה ללמוד ממנה על כבוד התורה, כי איך שהיא כיבדה אותו זה פשוט לימוד בפני עצמו, כי לצערנו הרב, כ-20 שנה האחרונות הוא היה חולה, והיא כיבדה אותו בצורה יוצאת דופן, בצורה יוצאת דופן, היא עשתה ערב לכבודו, והזמינה כמה רבנים לדבר. היה שם הרב עמיטל זכר צדיק לברכה, הרב רבינוביץ' זכר צדיק לברכה,
ועוד כמה רבנים, גם אני הקטן הייתי ביניהם, והרב רבינוביץ' דיבר קצר, ואת מה שהוא דיבר אני זוכר מילה במילה, ואני חושב שזה מבטא בצורה מאוד טובה את דרך הפסק, זה לא מבטא את התכסיסי הפסק, אבל את דרך הפסק זה מבטא בצורה מאוד עמוקה. ואז הרב רבינוביץ' אמר, במילים פשוטות הוא אמר ככה, יש מורי הוראה שרוצים להתפרסם בגלל קולות שלא שערו מבותינו. יש מורי הוראה שרוצים להתפרסם בגלל חומרות שלא שערו מבותינו. ויש מורי הוראה שמחפשים את האמת. ולפעמים הם מקלים, ולפעמים הם מחמירים. ואז המשיך הרב רבינוביץ' ואמר, אני הכרתי את צבך, שימשתי אותו, ואני יכול להעיד שכך הוא היה פוסק, אז הוא אמר, ואתה הולך בדרך של צבך, ומה שהוא אמר זה מאוד מדויק, שמה שמעניין אותך זה נקודת האמת. לא אסתיר, שגם אני מאוד מאוד שמחתי על הדברים של הרב רבינוביץ', אני מנסה גם כן ללכת בדרך הזאת, לא להיות לא מקל ולא מחמיר, אלא באמת להיות ישר ומחפש את האמת. ופה אני רוצה להגיד משהו לגבי האג'נדה. יש מורי הוראה לפעמים, שאתה רואה שהם פוסקים, הם דומים למשל של המגיד מדובנה, שיורים את החץ, ואחרי שיירו את החץ, מסמנים את הלוח כליה למטרה. אני חושב שאצל הרב הנקין אנחנו לא רואים את זה. שהוא ניגש להלכה, הוא מברר את ההלכה ללא שום מסו פנים. ללא שום מסו פנים. ואני רוצה לעבור על מדגם קטן בתשובותיו, אבל לפני זה אני רוצה לדון בשתי נקודות שהן מהותיות לתשובות. אולי לפני שתי הנקודות, אני הזכרתי שיש פוסקים בקיאים, ואז הם מצטטים הרבה תשובות, ויש פוסקים עיוניים. אבל פה אנחנו מוצאים משהו מאוד מיוחד, שיש לו בקיאות מרשימה מאוד, אבל הוא לא משתמש בבקיאות כציטוטים, אלא כחלק אינטגרלי מהדיון. הוא מביא ממש מערכת שלמה ומשתמש בכיף מאוד גדול כחלק אינטגרלי מהדיון. עכשיו אני רוצה להתייחס גם לשאלת ההתבטלות בפני גדולי הדור, ועל השאלה שזה אחת הנקודות המהותיות גם כן, היחס בין ערוך השולחן והמשנה ברורה בפסקים שלו ושל סבא שלו. קודם כל אני רוצה להתייחס ביחס לגדולי הדור. ישנם מורי הוראה שביחס לגדולי הדור הם מתבטלים, לא קיים דיון. לפני שנים ביקש ממני הרב דיכובסקי שיבדל לחיים ארוכים לכתוב מאמר שאסור לדיין לבטל את דעתו בפני דעת גדולי הדור. אמרתי לו, אני מבקש ממך שאתה תכתוב, כי דעתי ידועה ואני מוכן להוכיח אותה באותות ובמופתים מכל גדולי הראשונים. הרב רבינוביץ', יהודי ישר מאוד, כתב מאמר מודפס בתחומין על זה שאסור לדיין להתבטל בפני גדולי הדור. השאלה הזאת היא שאלה מאוד גדולה, ואני רוצה להסביר מדוע היא שאלה מאוד גדולה. כי לצערי הרב, אחת הבעיות בעולם ההוראה של היום, שלא מתנהל דיון, וברמה מסוימת קיים שיתוק של ההלכה. כולנו יודעים שבש"ס רבה מופיע כ-20 פעם הדר אמר רבה, ומאות פעמים אלה אמר רבה. כאשר יש דיון, אז אפשר לדון. ואם אין דיון, אי אפשר לדון. מה בבבא בתרא, בקוף למד ב', אם אני לא טועה, אומרת, שרב אומר שבא פסק דין שלי לפניכם, ואתם רואים בקושייה, אז הוא אומר, אל תקראו אותו, ותשאלו אותי. אם אני אדע, אני אענה לכם. ואם אני לא אדע, אהדר נבי. לאחר מותי, מי יקרא לא תקראו, ומי יגמר לא תגמרו מיני. אל תקראו אותו, למה? מכיוון שאולי אם הייתי עונה לכם. אל תלמדו ממנו כי אין לדיין אלא מה שנבואות. יש גדולי ישראל
שכל כולם ביטול. יש גדולי ישראל שהלגיטימציה לחלוק חיה עם חוסר הערכה ולפעמים זלזול בגדולי ישראל. אני חושב שבספרים שלו אנחנו מוצאים יושר עד אימה, עם כבוד עמוק מאוד של ביטול במישור המהותי של יניקה מסבו ומשאר הפוסקים, אבל הבנה שאני צריך לדון, ואם צריך לחלוק, אז יכול להיות שבמציאות הזאת צריך לחלוק. ואותה אמירה שהוא אמר על סבא שלו, אשר יהיה בימים ההם, יכול להיות שהימים האלה מחייבים להגיע למסקנה אחת, ואין בדבר הזה זלזול. בספר שלו, בכרך השני, בעמוד למד ב', בחלק הרביעי בהערה למטה הוא כותב כך בפתיחה לחלק ד' מספרו, הוא כותב לאיזה רב, אני לא יודע מי הוא, כתב שאפילו פוסק ותלמיד חכם מובהק אסור לו להראות הלכה ולמעשה ולפרסם דעתו נגד דעת גדולי הדור. עד כאן לשונו. והביא ראיה מיורדי הסימן ר' מ' ד' שגדול הדור נחשב כרבו המובהק. אומר הרב הנקין, אינה ראיה, שם מדובר בחלוקת כבוד, לעמוד מפני רבו, ושלא להסב לפניו בליל הסדר, לא לעניין הוראה. יותר היה לו להביא סימן ר' מ' ב', העוסק בהוראה. ושימו לב גם את היושר. אומר, שם אין ראיה, הוא יכול לגמור בזה. אומר, רגע, אני צריך לבדוק. לא. יש מקום אחר שאולי אתה צודק. תסתכל בסימן ר' מ' ב', העוסק בהוראה. ברמישה נלמד האפר מדברת, כי בסעיף ג' וד' נאסר לתלמיד לקבוע עצמו למדרש ולהורות אפילו בסוף העולם, עד שרבו המובהק ייתן לו רשות או ימות. ואם איתה שגדולי הדור דינם כרבו המובהק ממש, הגע עצמך לא אלמן ישראל. ואם מתים גדולי הדור קמים אחרים תחתיהם, נמצא שלעולם אסור לשום תלמיד חכם לקבוע עצמו להורה בשום מקום מבלי רשות מגדולי הדור דווקא. תמוע, לומר כן, זיל קרי ברב. ואז הוא מביא את החינוך, אני מדלג, שתקנו אפילו גאונים שבזמננו שאסור לשנות בלב דאורייתא, לא נדבר המקור לדבר החינוך. דעת הרמב"ם והרמב"ן אינה כן. דיברתי אתכם על זה בשיעור בישיבה. ועין מה שכתבתי בבני בנים, בחידושי הריטב"א וכו'. אני חושב שהדבר הזה הוא דבר הכרחי לחיות התורה. אנשים, המורה הוראה יודע את המציאות. ומי שלא נמצא במציאות איננו יודע את המציאות, הוא לא יכול להורות. וזה יסוד מאוד גדול. פעם רב אביגדור נבנצל, הזמנתי אותו לפה, ואנשים התחילו לשאול אותו שאלות בהלכה, והוא לא הסכים לענות להם. לא הסכים לענות. למה? הוא אמר, יש פה מרא דאתרא. אמרתי, שאלו אותו שאלות, באמת, של שולחן ערוך. אמרתי לו, הרב, אין שום בעיה, תענה. אבל התפיסה העקרונית היא תפיסה עמוקה, שמי שמכיר את המציאות, הוא יכול לפסוק. תדעו לכם, המציאות שכל רב פוסק לאחרים, כאשר הוא לא בקיא במציאות, זה בעיה מאוד קשה. עכשיו, לגבי השאלה של ערוך השולחן והמשנה ברורה, כן, בחלק ב' בסימן ח' הוא עוסק בשאלה כפי מי להורות לפי המשנה ברורה או לפי ערוך השולחן. עכשיו לעניות דעתי זה לא שאלה טכנית, היא שאלה מאוד עמוקה שהיא למעשה מסרטטת את דרך הפסיקה שלו. הוא דן פה על שאלה מאוד מעניינת, על ברכת הגומל על ילד. זו שאלה שבאמת לא הרבה כתבו עליה. ביתו נפלה מקומה שנייה, וברוך השם ניצלה, והשאלה אם אפשר לברך הגומל,
והוא כתב תשובה שאפשר לברך הגומל, אף על פי שזה לא חייבים, אני מוכן לדון בזה פעם אחרת בתשובה, כרגע לא אדון. ואז הוא כותב לאותו אחד שיצא, כתב, אבל לא כמו שכבודו חושב שכתבתי לברך הגומל על רפואת בן ובת, כיוון שכן דעת ערוך השולחן נגד דעת המשנה ברורה. ואמר הגאון מורי זקני שגדול כוח ערוך השולחן בהלכה יותר מהמשנה ברורה. ושבמקום שחולקים יש לפסוק כערוך השולחן, כמו שהבאתי בספרי חלק א' סימן ו' עמוד כ"ב, וכן דעת עוד פוסקים מובהקים. לא מטעם זה, כי אין לסמוך על כללים במקום שאפשר לברר ההלכה על ידי מקורות וראיות. זה אומר פה משהו מאוד חשוב. באמת בשאלה הגדולה, האם לפסוק כמו ערוך השולחן או כמו המשנה ברורה, צריך לדעת שערוך השולחן בדורו היה גדול מורה הוראה, וודאי הוא שלט בכיפה יותר מהמשנה ברורה. והתפיסה של משפחת הנקין, של הסבא ושל הנכד, שצריך לפסוק כמו ערוך השולחן, ולפני שאני אתעסק בשאלה הזאת, הוא אומר, לא כמו שאתה חושב, אני הכרעתי כי ערוך השולחן הכריע ככה. ומה הוא אומר? במקום שחולקים, לא מטעם זה, אין לסמוך על כללים במקום שאפשר לברר ההלכה על ידי מקורות וראיות. אני חושב שהוא אומר דבר מאוד יסודי. יש מצב שאני לא בסוגיה. לא בסוגיה, אני פותח משנה ברורה. אני פותח ערוך השולחן, אני פותח פניני הלכה, אבל מורה הוראה שמצוי בסוגיה ולומד את הכל ויש לו עולם של ראיות, ממתי נסגר הגולל על ההוראה? לצערי הרב, דבר שהוא פשוט, של זיל קרי ברבו, נעלם מעיני הפוסקים היום. ואיבדנו את הפסיקה, איבדנו את מורי הוראה שצוללים בסוגיה מתוך ההוויה המציאותית. לפעמים זה הוויה של דור ולפעמים זה הוויה של אדם פרטי. אני זוכר שמורי ורבי רב בר יבינה סיפר לי שכאשר הוא רצה לקבל סמיכה לרבנות, פעם זה לא היה מבחני תוקי של היום. היית צריך לשבת אצל מורי הוראה כמה שבועות, הוא ישב אצל מורה הוראה, וכל פסק שאותו מורה הוראה פסק, בא אליו רבריה, אמר לו, תשמע, זה נגד השולחן ערוך. ואותו מורה הוראה כנראה היה אדם נבון, ולא ענה לו. והוא בחור צעיר, כל פסק שהוא אומר לו, מראה לו למה זה לא נכון. אמר לי רבריה, אחרי שבועיים הבנתי שהוא צודק. מורה הוראה זה אדם אשר יהיה בימים ההם, שעונה לאדם ששואל אותו. זה משהו אחר, מה שהוא אומר פה על עצם הפסיקה, לא פסקתי בגלל שערוך השולחן, בגלל שישבתי ודנתי בסוגיה וצללתי במים אדירים. גם ביחס שלו מתמודד באחת השאלות, שאלה קשה לגבי הרפורמים, הוא מביא תשובה של משה פיינשטיין, ביחס של כבוד יוצא דופן, והוא מסתייג מאיזה נקודה, אני לא רוצה להתעסק, איזו תשובה מסובכת. הוא מסתייג, אבל הוא אומר, אני חושב שאם רב משה פיינשטיין היה במציאות, גם הוא היה אומר את זה. זה קצת טרגי, צריך לדעת. הגדלות של שאלות ותשובות, שיש בהן את עצם תורה שבעל פה, של גילוי דבר השם בנקודת הזמן, בנקודת ההוויה. נקודה ממש ממש מהותית, בעצם נקודת ההוויה. אבל אם זה בנקודת ההוויה, יכול להיות שיהיו תנאים שונים. וזה לא אותו דבר. יש פה התנגדות של זקנו ושלו בצורה מאוד חריפה על מנהגנו שאנחנו אוכלים לפני התקיעות. יש לו חריפות גדולה מאוד. הוא יוצא נגד. ואני מודיע לכם שאנחנו נמשיך לאכול. נמשיך לאכול. ולא, זה לא התחיל אצלנו. זה התחיל אצל רבי צוק אלחנן. וזה התחיל אצל רבי רוחם במיר. ואני מוכן לדון בזה פעם אחרת. אבל זה דוגמה שהוא לא היה בהוויית בתי המדרש של זה,
ולכן אני מוכן להסביר למה אני חושב שצריך לאכול. וגם אין לי נגיעה אישית, כי אני אימתם של האוסרים עליי, ואני אישית לא אוכל. בשביל שלא יהיה לי נגיעה. אבל אני חושב שמותר לאכול. אני חושב שמותר לאכול. אבל, עכשיו, לגבי ארוך השולחן והמשנה ברורה, אני חושב שצריך להבדיל בין שני דברים. יש פסיקה בסברה ובראיות. אין ספק שבכללי פסיקה, במחלוקת פסיקה מהסוג הזה, הלכה כמו ארוך השולחן. ברור לי שהם צודקים. אבל צריך לדעת, כפי שהזכרתי כמה פעמים, שהמשנה ברורה בדרך כלל הוא לא מכריע. הוא מביא את קונצנזוס של פסקי האחרונים, בדומה לבית יוסף, אף על פי שבצורה שונה. ולכן הוא אחד הספרים המדויקים מאוד. הייתי רוצה להתייחס לעולם היושר שלו בהלכה. יש לו סדרת תשובות על עניין מחיצה בין עזרת נשים לעזרת גברים. אני לא יכול להרשות לעצמי לעשות את כל הדיון, זה דיון מרתק, שהייתי בשמחה מוכן לעשות, אבל אני חושב שזה מודל שהוא מאוד מאוד חשוב, ואסביר מה אני מתכוון, מודל מאוד חשוב. אני רואה מורה הוראה, היום, ליברלים, שהמגמה שלהם להוריד את המחיצה. מורה הוראה שמרנים, המגמה שלהם להגיד. בואו אני אתן לכם דוגמה, סימן א', מחיצת עזרת נשים בבית הכנסת, האם צריכים דין הבדלת רשות. טענתו, ואני לא אדון בזה כרגע, שצריך הבדלת רשות, ולכן אם זה פחות מגיבל, יותר מגיבל תפרים מארץ, זה לא מחיצה. וטוען שזה לא דין בהסתכלות, אלא זה דין בהבדלת רשות. עוד בעניין מחיצה מבדלת רשות בבית הכנסת. מחיצה בבית הכנסת מן התורה או מדבריהם. נשים בודדות בעזרת גברים בבית הכנסת. למה הוא שאל את השאלה הזאת, נשים בודדות? אני אענה לכם למה. כי הוא גר בבית שאן. ואצל מנייני עדות המזרח, לא היה שם עזרת נשים. ולפעמים נשים מבוגרות היו מגיעות ויושבות בסוף בית הכנסת. אתם רואים שהדיון שלו, מצד אחד הוא דיון בעצם ההלכה, דאורייתא דרבנן, גדר המחיצה, כלמדן מובהק. מצד שני, הוא חייב להתמודד עם המציאות. אמהות הרוצות לבוא לבית הכנסת, יש לו התמודדות עם המציאות. אני אתן דוגמה של פסק מעניין מאוד, אני לא יכול לדון בזה, כי זה נושא ארוך. ישנה מחלוקת גדולה בין הפוסקים. ספר תורה, שמוצאים בו טעות אחת מתקנים. מוצאים שלוש טעויות, יש לו חזקה. זה דומה לדיני תולעים. ולכן, יש לו חזקה שהוא ספר לא מוגה, ולכן מה צריך לעשות? להגיע את כל הספר. מה קורה אם הייתה טעות אחת? מצאו. וכמו יהודים יראי שמיים, תקנו אותו. וחודש אחרי זה מצאו עוד טעות. וכמו יהודים יראי שמיים, תקנו אותו. ואחרי שנה מצאו עוד טעות. וכמו יהודי ירא שמיים, תקנו אותו. ובפוסקים יש מחלוקת. הוא בישרותו הגדולה, ואני מסכים ישרותו, הוא אומר דבר שהוא מאוד הגיוני. אם מדובר בטעות בכתיבה, זה הוא לא כותב, זה אני אומר. אז מה זה משנה שתיקנת? יש פה גילוי של שלוש טעויות, כמו שלמדנו ענייני חזקה, והספר תורה זה לא מוחזק, והוא לא מקל. הוא אומר צריך להגיע את כל ספר התורה. אף על פי שאני יכול למנות פוסקים שפסקו אחרת. אין לי ספק שיש היגיון רב בדבר הזה. כאשר הוא דן לדוגמה בשיער ארוך, פעם אחד הדיונים יש מחצית השקל על השולחן ארוך שהוא אומר שבלורית זה חוצץ בפני התפילין ולכן אסור לגדל בלורית. מה שקראו אז צ'ופיק, כשהייתי ילד זה היה אחת המלחמות נגד הצ'ופיק של הדבר הזה. והוא כותב תשובה ארוכה, והוא לא מכניס את האג'נדה, בישרות מאוד גדולה, הוא אומר, אני לא מבין. אדם אבל, מעיקר הדין, הוא יכול 3-4 חודשים לא להסתפר. אז מה, הוא לא מניח תפילין? אני לא זוכר אם הוא מביא את הדבר הזה. נזיר, לא מניח תפילין? ברור שדברי מחצית השקל לא עומדים במבחן הביקורת.
לצערי הרב, הרבה פעמים רבנים משתמשים בכוחם ההלכתי כגרזן ביד החוצר בו, וזה גורם לחוסר אמון בהלכה. הוא, העולם שלו ישר, ברור שהוא אדם ציוני ברמה חברים, ושהוא דן במצוות יישוב ארץ ישראל ברמב״ם, הוא טוען כדעת הרשב"א של הרמב״ם אין מצוות יישוב ארץ ישראל. אני אינני מסכים איתו, אבל אני כולי עומד בהערכה גדולה על היושר שלו, על צורת הדיון. זה לא אומר שאני צריך להסכים עם כל תשובה שיש פה. אני אתן תשובה מעניינת מאוד שגם כן מראה, בצורה מאוד עמוקה על הפסיקה, בצורה ממש מבריקה על הפסיקה. יציאה מן התפילה. האם מותר לצאת אחרי חזרת השץ? המשנה ברורה אוסר. היה איזה יישוב, שאיזה יהודי יצא, הלך אחד הקוזקים הקנאים, תלה את הפסק של המשנה ברורה, לוח מודעות. הרב הנקין דן בזה. א', הוא אומר לו, זה ביזיון של אמר הדאטר, מי תיר לך לעשות את זה? אתה לא מורה הוראה? אבל אחרי זה הוא דן, והוא מביא מחלוקות, והפסיקה שלו היא פסיקה ממש מבריקה. הוא אומר, נכון שאסור, אבל זו מחלוקת ראשונים. ואנחנו פוסקים שאם מישהו יצא, הוא יכול להמשיך. אז אם אנחנו פוסקים מישהו יצא, הוא יכול להמשיך, אז מה עדיף? שבכלל לא תהיה בבית הכנסת, לא תהיה בבית הכנסת. אחרי זה יש לך אונס, כי אתה צריך להוציא את הילדים לבית הספר. אז הוא אומר, כן, אני יכול לפסוק מצד אחד ככה, ומצד שני לפסוק אחרת. זה כל העולם המורכב בעולם של הפסיקה שלו. ואני יכול להעריך עוד הרבה, וזה מאוד מאוד מעניין, הערכה שאני חושב שאפשר להעריך עוד הרבה, ולעבור על התשובות, אבל להבין שבעולם שלא היו לנו בציבור שלנו מורי הוראה, שכותבים תשובות ארוכות כמו שכתבו גדולי ישראל בכל הדורות. אני לא אומר לא היה בכלל, הרב הרצוג כתב, אבל מגיע אדם מארצות הברית, יושב לו בעמק בית שאן, ומדפיס תשובות ומחלק אותם. לא כותב ספר. הספרים זה תולדה מהתשובות שהוא כתב אז, בעמק בית שאן. אלה היו 10 שנים פוריות מאוד. והשאלות מראות על מה עניין את האנשים, והוא לא מבדיל. הוא דן בכל נושא ללא משוא פנים. בכל נושא הוא דן ביושר מאוד גדול. בעידן של היום, שיש לנו את האינטרנט, אין שהות למורה הוראה לנהל דיון עמוק. הכל נעשה בפזיזות, וזה דומה להפלה. אני חושב שבדור שלנו אנחנו צריכים לעמול הרבה לגדל מורי הוראה, שכאשר עומדו בפניהם שאלה בהלכה, ישבו על הסוגיה, דרך אגב מאוד מרתק, הסוגיות שלו תמיד מתחילות מהתנ"ך, דרך משניות וגמרות עם ראיות עצמיות שלו. הבקיאות שלו זה לא כמו הבקיאות של הפוסקים שאומרים וכן כתב וכן כתב, ממש לא. הבקיאות שלו היא ממש חלק אינטגרלי מן הדיון. אני חושב שגם צריך לגדל מורי הוראה שמשמשים מורי הוראה. ולא רק מורי הוראה שנבחנים על בקיאות בנושא הכלים של השולחן ערוך, לא שאני מזלזל בזה. צריך לדעת לשמש תלמידי חכמים. אני חושב שזה שהגיע לארץ ישראל אדם שמקשר אותנו לאדם ששייך לבית מדרשו של רבי סזלמן מלצר, לבית מדרשו של רבי חיים מבריסק, והוא נמצא עם כל הדבר הזה, זה עולם אחר. זה עולם של יושר, ואנחנו צריכים להבין שזה צוואה גדולה עלינו, שבית המדרש באמת צריך לגדל מורי הוראה גדולים. אנשים שההלכה, השו"ת, זה חיים. זה לא איזה כתיבת ספרים. השו"ת זה באמת חיים, זה באמת מה שמלווה אותך. השאלות ותשובות זה דו-שיח עם קודש הבריחו, בצורה עמוקה, בענווה מצד אחד ובעוצמה מצד שני. תהיה נשמתו צרורה בצרור חיים.